חז"ל אומרים, ייתי ולא אחמינה, שיבוא משיח ולא יהיה בדור הזה. מדוע? מדוע הם לא רצו לראות את בני משיח צדקנו? כמובן שהם רוצים לראות את בני משיח צדקנו. שהם אמרו, יבוא ולא נהיה בדור הזה, בגלל הגודל החשש שלהם מהניסיונות הכל כך קשים שלפני הגאולה. ואנחנו נמצאים בזמן הזה, אנחנו נמצאים במציאות הזאת, ואנחנו רואים כיצד הניסיונות הולכים ומתגברים. ויש נקודה, הניסיונות הם רבים ומגוונים, אבל יש נקודה פנימית משותפת לכל. שהרבה פעמים אנחנו נמצאים במצב שאנחנו לא מבינים למה הקדוש ברוך הוא עושה לנו מה שהוא עושה. מדוע הוא מנהיג אותנו כך? והשאלה הזאת לפעמים הולכת על הכלל, לפעמים על קרובי משפחה ולפעמים על עצמנו. אנחנו, יש לנו קושיות על ההנהגה. אחד מהיסודות הגדולים זה בדור שלנו, במציאות שלנו, זה לדעת לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה, גם כשאנחנו לא מבינים. וגם במציאות שאנחנו לא מבינים, צריך לדעת, בורא עולם יודע יותר טוב מאיתנו. והוא יודע להנהיג אותנו בדרך הנכונה והאמיתית. יש יסוד מאוד גדול, שהרבה כתוב בספרים הקדושים, כשאדם מקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה, על ידי זה הוא ממתיק את הדינים. המתקת הדינים זה על ידי הקבלה בשמחה ובאהבה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.